עפרה ישועה לייט, שלום. שלום רב. אנחנו מדברים על הרשעה של ערבייה מנצרת, ערבייה ישראלית, נכון? משוררת. אם כי היקף יצירותיה הספרותיות, אני מבין, הוא לא רב, נכון? אתה מכיר הרבה משוררים שיש להם היקף גדול? היא הוציאה ספר שירים כבר לפני שנים רבות. אני רק על פי פסק הדין. לא, אני לא חולק על כך שהיא משוררת. היא הורשעה בבית משפט בהסתה לטרור, נכון? היום זה קרה? לצערנו. אוקיי, ואת בעצם זאת שמטעם בית המשפט, מה תפקידך? מה הקרבה שלך אליה? תראה, אני מלווה אותה כבר יותר משנתיים, אבל בקיץ האחרון, כשראינו שתנאי מעצר הבית שלה כל כך קשים ודרקוניים, והיא לא יכולה אפילו לצאת מן הבית, מפני שהיא חייבת שיהיה איתה משמורן, ביקשנו שיהיו כמה ידידות שלה שיאושרו על ידי בית המשפט ללוות אותה. אני יכולה להוציא אותה מהבית. זאת אומרת, רק בליווי שלך יכולה לצאת מהבית? בליווי שלי או בליווי של אביה או אחיה, אבל הם אנשים עובדים. היא סכנה לציבור אם היא תצא מהבית? זה הצד המגוחך והאבסורדי והכואב שבכל העניין הזה. מתי היא פרסמה את הפרסומים שבגינה מוגש כתב האישום? תראה, היא נעצרה באוקטובר לפני שנתיים וחצי, זאת אומרת 2015, 2014, כבר אני, כן, 2015. ולגבי איזה שיר אחד שלווה בווידאו שהיא עשתה. בוא נראה קטע קצר ממנו, היא עשתה שיר שהיה הרבה דיון בבית המשפט, היא מתרגם איתם מטעמה, מתרגם איתם המשטרה, מה בדיוק נאמר, וגם על החיבור בין המילים של השיר, שעליהם עוד אפשר להתווכח, לבין התמונות שעליהם בית המשפט חשב שאין ויכוח. בוא נראה. קאוים, יא שעבי, קאוים. في القدس ضمدت جراحي ونفست همومي لله وحملت الروح على كفي من أجل فلسطين العربي لن أرضى بالحل السلمي لن أنزل أبداً آياتي حتى أنزلهم من وطني قاوم يا شعبي قاومهم قاوم سطو المستوطن בעצם תטור אז מורשעת על כך שהיא מסיתה ומעודדת טרור, בכך שכשהיא אומרת התקומם עמי, זה לא מחאה אזרחית של אנשים שלווים שמניפים דגלים, זה אנשים שזורקים בקבוקי תבערה ואבנים. תראה, זה לא תמונות שאנחנו לא רואים יום-יום, וצריך גם לציין שהווידאו הזה קיים בדף הפייסבוק של הגברת מירי רגב. זאת אומרת, עד כדי כך היא לא מסוכנת. זאת אומרת, היא הטענה... הייתה אותו כדי, כביטוי לעוצמת ההסתה בצד הזה. אבל דרין תטור כלואה זה שנתיים וחצי בטענה שהיא מסוכנת לציבור. שבאמת, זה אפילו לא מצחיק, זה מגוחך. זה התעללות... למען יראו ויראו, אני מניחה שיש מישהו שחושב שזה כדאי לקחת מישהו פלסטיני ולאיים עליו ולמרר את חייו, כדי שאחרים לא ירימו את ראשם באווירה מאוד לא נעימה ומאוד גואלית. אתה דיברת על ראש הממשלה וסכנין. זאת אומרת, זה בדיוק אותה תרבות שקר שאנחנו מכירים. יש ביקורת על ההרשעה הזאת, על כתב האישום, על כל מה שקרה עם דרין תטור, שנוגעת למה שנקרא אכיפה בררנית. כלומר, שהרבה מאוד ביטויים שהם לא פחות חמורים מזה, לפעמים יותר חמורים, מהצד היהודי, לא הופכים לכתבי אישום, בעוד שפה יש כתב אישום והולכים איתם מאוד חמור. אבל אולי תסכימי איתי שבחינת לשון החוק היבשה, כשזה בא לשופט, לשופטת, אין לה אלא להרשיע, כי זה עונה על לשון החוק. אני לא חושבת שהשופטים בישראל הם עד כדי כך אומללים, שהם לא יכולים להביט על פסקי דין אחרים, ועל התנהגות של התביעה והמשטרה לגבי אנשים אחרים. לא, באמת הטענה יכולה להיות כלפי התביעה שבחרה להגיש כתב אישום, אבל כן. ברגע שזה מגיע לשופטת, היא אומרת, תשמעו, זה כתב, זה הסעיפים. גם השופטת יכולה לראות מה קרה במקרה של מתנחלים ואחרים, אשר איימו... איימו או פעלו בצורה, או כתבו טקסטים הרבה יותר מזעזעים מהטקסט הזה, ולא קרה שום דבר. דרין תטור באמת טוענת שהביטויים שלה קראו למחאה אזרחית, לא אלימה, או שהיא מסכימה עם כך שהיא קראה למחאה אלימה, היא רק אומרת שהיא הייתה צריכה להיות בשטחי הכיבוש, כפי שהיא רואה את זה. דרין תטור היא אחד האנשים הכי פחות אלימים שאתה מכיר. זאת אישה צעירה, מקסימה. שכל רצונה... זה לא אומר כלום, השאלה היא מה היא קוראת לאנשים אחרים לעשות. היא לא קוראת... לא הורגת זבוב, אבל מודדת לאנשים אחרים להרוג. אבל גם אנשים כאלה, היא הביאה מצוקה מאוד קשה. היה, בפסק הדין הזה הייתה פרשנות מאוד מגוחכת של המילה שהיד. דרין מדברת על קורבנות כמו מוחמד דראושה, אנשים שאנחנו יודעים שהם נרצחו
בדם קר, הילד מוחמד אבוחדיר שנשרף על ידי... והיא אומרת, נלך בעקבות שיירת השהידים. שהפירוש של זה, והסבירו את זה לשופטת הנכבדה, היה מומחה לתרגום, ואמר לה, שהיד זה קורבן, כמו שיש קורבנות. אגב, זה באמת חלק מאוד כמעט, הייתי אומר, סטירי בפסק הדין. את קראת את פסק הדין? אני קראתי חלקים ממנו, לא הספקתי, זה הרבה... אז אני קראתי את פסק הדין, ושופטת מנסה להסביר למה שהידים לא צריך לפרש את זה כחללים, כגרסת ההגנה, אלא בעצם, כפי שאנחנו רואים בגלל השהידים... כי היא סומכת על השוטר ולא על הפרופסור. היא אומרת שהעובדה שזה נמצא בשורה 11 לדעתי, והסיפור של דוואבשה ודומה והחדר נמצא בשורה 20 שורות משם, מראה שהיא לא מתכוונת לשהידים במובן של חללים, וכך הפכה להיות השופטת אחת ולתמיד למי שבורדקת בחינות בגרות בשירה. ומה אנחנו צריכים להגיד על זה? איך אנחנו אמורים להתייחס לדבר הזה, אם לא בצער גדול? אני מקווה שזה יגיע לערעור, ובינתיים דרין נמצאת ב... ממה מתפרנסת אגב? ממה היא חיה? אסור לה לצאת, אסור לה להיות בכלל במקום... זאת אומרת, תרומות? איך היא חיה? לא, לא. במקור היא חיה אצל הוריה כרגע. במקור היא צלמת מוכשרת, היא יכולה להתפרנס מעריכת וידאו, היא עבדה בדברים האלה, היא מאוד ורסטילית. אבל מאחר שאסור לה אפילו להיות פקידת קבלה במקום שיש בו וי-פיי, כי אסורה עליה גישה לרשת האינטרנט. אסור לה בכלל להיות מקושרת. אופו ישועה עליי, תודה. תודה לכם. טל שלו, שלום.